קוראים לכם כמה דברים שיש לנו עדיין כאן באולפן. כן, מאז פרוץ גל הטרור הנוכחי יכולנו לצפות בתוך דקות בסמארטפון שלנו בתיעוד של כמעט כל הפיגועים באדיבות תדי ראייה ששלפו את הסמארטפון שלהם וצילמו. מי הם האנשים האלה ומה גרם להם לצלם במקום נניח לברוח? נאמר בוקר טוב לדרור גלוברמן. היי גלית, היי אוהב. תספר לנו איך זה עובד. איך זה עובד ואיך זה קשור לטרור ואיך זה אולי אפילו עוזר לו. אנחנו בתוך אירוע רודף אירוע וקצת מתקשים לעצור שנייה ולנשום ולהסתכל מהצד, אבל אם מסתכלים מהצד, אז אנחנו רואים תופעה שאנחנו לא זוכרים קודם, וזה איך שיוצא הדיווח הראשוני בסמארטפונים על עצם היותו של אירוע, כמה שניות אחרי זה יגיע כבר הצילום מזווית אחת ואולי שתיים ואולי שלוש, והמחבל מנוטרל והקורבן מדבר, אבל רואים את הדבר בזמן שהוא קורה. וזה, אני לא חושב שהיה אי פעם, נדמה לי שזו מהפכה קצת דומה למה שראינו במלחמת המפרץ ב-91, שקראו לזה המלחמה הטלוויזיונית הראשונה. נכון? פעם ראשונה שממש יכולת לראות מטוסים מפציצים. טוב, אבל אתה מבין למה זה קורה? כל אחד יש לו היום סמארטפון. זה לא היה בעבר, באינתיפאדה, לפני 10 שנים באינתיפאדה, לא היו. עכשיו בוא נשאל מה זה עושה לטרור. אני לוקח נגיד אחורה השוואה לרצח הלנה ראפ, אחת הדקירות הראשונות הזכורות בשנים האחרונות, 92. בוא נראה איך נראה הדיווח התקשורתי על זה אז. כותרת עיתון, אמנם אפשר לראות? רצח הלנה ראפ, הנה. כותרת עיתון בהחלט לא פשוטה, אבל מה שאתה מקבל זו כותרת קשה, תמונה של הקורבן. ונזכיר עיתון בא ביום שאחרי. נכון, ואין צילום של אותו רגע. זה מה שיש. עכשיו, הנה עוד, עוד דוגמאות. ואילו היום, יש לנו ממש את האירוע עצמו מתועד, מה שאפשר בצדק גמור לחנות סרטי סנאף. פעם היו קוראים איזה סרטים אלימים של מאוד לא רצוי להראות לילדים. עכשיו, כל ילד רואה. הנה דוגמה מהימים האחרונים. כן, אני לא כל כך ברור לי, אנחנו גם אומרים שזה פוגע וגם מראים את זה באותו הזמן. בוא נצמצם. לא, אז יש לנו... למה, תורידו את זה רגע, נו. אין, לא כל דבר צריך להראות עד הסוף. גם הקטעים שלנו פה נבחרו, זאת אומרת, יש קטעים הרבה יותר קשים שמסתובבים ברשת, ומה שאנחנו רואים זה אם, למשל בצוק איתן, הסרטונים האלה עברו בעיקר בוואטסאפ, מה שמעניין שקורה עכשיו זה שבפייסבוק קמים באמת עשרות עמודים, עמודי פייסבוק, שפשוט רק מציפים את התכנים האלה, מאתרים אותם בשנייה, מעלים אותם, זה נשאר שם ומתנוסס. אני למשל, אני חייבת להתייחס לשני סרטונים שעברו אתמול בעצם לאחר הפיגוע בפסגת זאב, שבאחד מהם רואים את הילד בן ה-13 המחבל, ממש בזמן שהוא נתפס, רואים את מה שקורה שם, רואים את הפנים שלו, את הבאה שלו, וממש כמה שניות אחר כך הופץ סרטון נוסף שבו רואים את האימא של אותו ילד בן ה-13 מגיעה לבית החולים ומחפשת אחר הילד הפצוע שלה. אלה חומרים קשים מאוד. בכלל, בדרך כלל, אני זו יודעת כעיתונאית, לא נתנו לנו להיכנס לבתי החולים לרגעים האלה. וכאן אין פה שום שמירה על פרטיות, אין פה... תראו, אז ברגע שקם... בשאלה מה זה עושה לנו? זה גורם לזה שאנחנו מפסיקים להרגיש שזה כבר לא מרגש? כלומר, אנחנו נמשיך ונראה את הסרטונים האלה? זה גם זווית, אני חושב שאנשים במידה מסוימת מתמכרים לזה, אבל זה פשוט עוזר לטרור, חד משמעית. משום שטרור מהותו הטלת אימה ופחד על אוכלוסייה. אחד קם עם סכין, ושישה מיליון רואים ומפחדים. דרור, זה עוזר לו פעמיים, ועל זה כבר יש מחקרים, גם פסיכולוגים, גם סוציולוגים. מכאן עד הודעה חדשה, לא צריך את הרשת, בשביל שזה אחת, זה מפחיד אותנו, כמו שאמר דרור, ושתיים, זה, התופעה הכי ברורה בטרור זה חקיינות. זאת אומרת, קמים אנשים אומרים, הוא עשה, אני גם רוצה לעשות, זה תופעת הסכינות שאנחנו רואים בימים האחרונים, 3-5 כל יום, ולכן, ברגע שזה מופץ, הוא אומר, הנה הוא נהיה גיבור, גם אני יהיה גיבור, הנה הוא הצליח, גם אני יהיה מצליח, והדבר הכי גרוע שאנחנו עושים בזה, זה שאנחנו נותנים להם חומר. זאת אומרת, התמונה שרצה מאתמול בלילה, בכל הרשתות החברתיות, בצד הפלסטיני, זה מצד אחד מוחמד הדורה, ומצד שני הילד אתמול בן ה-13, רוצים לו, כלומר, אתם היהודים, הרגתם אותו ועכשיו הרגתם אותו, רצחתם אותו ורצחתם אותו, ואנחנו, לולא היו מצלמים שם את התמונה הזו בשטח, לולא היו מפיצים אותה, היינו מספקים להם פחות חומר תבערה, באופן מטופש שאנחנו עובדים נגדנו, והטענה היחידה שלי אלינו, כלי התקשורת המוסדים, שבכלי התקשורת החברתית, נגיד, אי אפשר לשלוט בזה, כי אי אפשר לשלוט במדיה החברתית. התקשורת הממוסדת רודפת אחריהם ומביאה את זה לכולם. זה גם מביס אותנו.
חד משמעית. זה גם מציס את העניין. ברגע שהחומר הזה קיים... זה חומר תעבירה גם... ברגע שהחומר הזה קיים וצולם ומופץ ברשת החברתיות, התקשורת לא יכולה להתעלם, וגם הצרכנים שלה, שזה כל הצופים, כבר רגילים לראות את זה קצת פחות מזעזע אותם. אבל אני רוצה להחליט פה ולומר שבצוק איתן, וזה חשוב, כי בצוק איתן, כשהיה את בעיית השמועות בוואטסאפ וההפצה הזאת, ויצאת קריאה מאוד גדולה בתקשורת לעצור את השמועות האלה, הסברנו את הנזק שזה עושה, וזה נבלם או לפחות התמתן. כן. כן. טוב, בכל מקרה, דרור, עוד שנייה, כי עשינו שיחה עם בחור שצילם סרט בפיץ כזה, הנה. כאילו לבן אדם באמצע פיגוע בכזה מצב לחץ מטורף, להוציא מצלמה ולהצליח ככה לתפוס כאלה תמונות. אין לי אפילו סיבה להגיד לך, בדיוק הייתי עם הטלפון, באתי לעשות סלפי לעצמי, וקראתי סיטואציה, אז כבר צילמתי, הבן? אני אגיד לך מה, הייתי עם חברה שלי, הבנו להצטרף לעשות סלפי לשלוח לקבוצה שלנו, פתאום ראינו מצב, אז הפך איתה מצלמה וצילמתי, ועל הדרך גם נבלתי קצת. נהדר. תשמעו, יש לנו סביב כל בחור ששולף סכין, יש שני מעגלים. השניים, שלושה שקופצים עליו, ומסביב, המעגל השני המתעד, שמוצאים את... אם אני לא צריך לעזור, אני מוציא טלפון, זה די סטנדרטי. ובמובן הזה, פייסבוק, כמו שאמרנו, היא הופך להיות תשתית הטרור המושלמת, כי זה מעודד חקיינות, ואין תירובי אנשים, אתה לא יודע מי צפה במה. כן, מזכיר לך, פייסבוק כבר הוציאה מיליוני אנשים מסביבנו במדינות להפגנות, כך שאנחנו לא ממציאים כאן כלום. אתה צודק. ואיך עוצרים את השרשרת הזאת, שהמצלמה מצלמת, הרשת נפיצה והתקשורת... שאלה מצוינת, כי במדינה דמוקרטית אין כלים לעשות את זה. כן, טוב. תודה דרור, תודה לירון. כן, אז שלושה מארבעת המחבלים שניסו לרצוח אתמול ישראלים הם נערים, תלמידת תיכון בת 16 ושני צעירים בני 15-13 שביצעו את הפיגוע הקשה שראינו בפסגת זאב. הנה, אנחנו רואים את כל התמונות של המחבלים של הימים האחרונים. אנחנו רוצים לבדוק רגע מה מניע אותם להצטרף למעגל הטרור, בכל זאת הרבה יותר צעירים מכפי שראינו בעבר. אז איתנו דוקטור ענת הוכברג מרום, חוקרת של הטרור האסלאמי, מיכל דליות, בוקר טוב להשתכם. ענת, רגע, ברמת הנתונים, לפחות יעת מהזיכרון שלי, כמעט 30 שנה אני מלווה את העולמות האלה, אני לא זוכר כל כך הרבה צעירים, ובעיקר שהאחוז הצעירים היה כל כך דומיננטי. הוא מאוד גבוה, אנחנו רואים היום תופעה שבדיוק מה שאמרת קודם, של חיקוי, של יצר חיקוי שהוא המוני, כן, בגלל הפייסבוק, הייתי אומרת terror.com, נקודה. אין כאן בכלל משהו אחר, אלא בתוספת הכוח העצום של הפייסבוק, של הרשתות החברתיות, אין מגבלות, לא פוליטיות, לא מוסריות, לא נורמטיביות. אנחנו רואים ילד בן 13, שלא נדע, מחר נראה גם ילד בן 10, או בן, איך אומרים, בן יומו. זה טרור שקשה להתמודד איתו, אני חושבת שלא פוליטי ולא צבאי ולא גדודי צבא יכולים לעצור. יש מה לעשות, אבל זה לא, איך אומרים, לא בפרהסיה, כן צוותי חשיבה, כן לרדת לעומק, כן פסיכולוגים, חינוך. סוציולוגים, חינוך, זה מילת המפתח. זה מתחיל בגיל הרך, זה מתחיל בגיל צעיר ביותר, לנסות לעצור את זה, למנוע את האסקלציה, את ההידרדרות הזאת. שוב, ילד בן 13 שמתמודד מול ילד בן 13 והיום הוא נאבק על חייו, אנחנו צריכים כולנו לעצור, לנשום עמוק, להפסיק לצלם. אנחנו נותנים להם חומר בעירה, אנחנו נותנים להם כוח, מה שאין להם, וזה להם, זה לא הפלסטינאים. חבר'ה, זה ערביי ישראל, זה אנחנו, זה משלנו גם יוצאים. באיזשהו מקום, טרור הוא עולמי. את יודעת, ההשרדה... אנחנו ראינו בשנה שעברה תמונות כאלה זאת מדאש, משתמשים בילדים, מביאים, בסוריה. כולנו התחלחלנו, עומדים על גופות, עורפים, ראשים, אפילו ילדים צעירים. זה קורה אצלנו, מה, אז זה השראה שמגיעה משם? זה משהו שאיבדנו עליו שליטה? זה יותר מחיקוי, זה כוח אדיר. הם לא מקבלים היום שום הוראות, לא מההנהגה הפלסטינית, לא מערביי ישראל. זה נובע מתוכם, זה נובע מהמקור ההשראה הזה, שהם לא צריכים אף מטיף במסגד שאומר להם, לכו תתפסו סכין מטבח, או קולפן שזה היה, או אפילו אקדח. הם פשוט מקבלים את ההשראה מכל מה שרץ ברשת. לכן הטרור היום הוא טרור מסוג אחר. ישראל היום מתמודדת היום עם בעיה שהיא בעצם שיעתוק של מה שקורה בטרור העולמי. כן, מיכל דליות, איך אנחנו יכולים להתמודד מול הדבר הזה? הכל כך, את יודעת, הראש לא יכול לתפוס בכלל מה שקורה. אני רוצה להגיד משהו מאוד, מאוד פרגמטי, מאוד פשוט. חינוך זה איזשהו סוג של שטיפת מוח. זאת אומרת, ילד גדל בתוך חינוך, בתוך הערכים של הוריו. יש את אלה שיגידו, רע פה, המדינה הזו שלנו, נכנסו לנו הביתה, כובשים אותנו, לא נותנים לנו, כיבוש צריך להתנגד. יש אחרים שגדלים בדו-קיום, הכל בסדר, הרי בסיכומו של דבר, מה זה חינוך? זה בדיוק, אני בכוונה אומרת שטיפת מוח. אפילו עניין של דת ואמונה, זה עובר ועובר עם הערכים, עם הילד שיונק את זה מחלב אמו, ממה שהוריו אומרים, ואז ישנם כל מיני קהלים, כל מיני אנשים, כל מיני ילדים שצומחים בתוך כל מיני מקומות שונים. עכשיו,
אני שמחה שאתם לא קוראים לילד בן 13 ילד, כי הוא כבר לא ילד, הוא נער. בין 11, 12, 13 אלו נערים ונערות. עכשיו, צריך גם להבין את מה קורה במוח, מבחינה ממש אורגנית ביולוגית, וכמובן גם מבחינה פסיכולוגית, בגיל ההתבגרות. בגיל ההתבגרות, הנערים והנערות רואים דברים בשחור ולבן. או הלך עליי, העולם הזה רע, אני יותר לא באה לבית ספר, אני הורגת את כל אחד, זה כמו שאומרים, אני ארוג אותך. כשלא מתכוונים בעצם, רק אומרים את זה. מצד שני, זה נאמר שחור ולבן, הדבר השני זה הכל נהדר, הכל נפלא, זה או לחיות או למות. אומרת, אין עולם אפור. אפשר להפעיל את הילדים האלה הרבה יותר בקלות? הרבה יותר בקלות. גם מבחינה רגשית, זה אותו דבר בקטע הפסיכולוגי, גם מבחינה רגשית, שחור לבן. הם מתאהבים או שהם שונאים, הם מאמינים או שהם ממש נגד משהו. הכל שם מאוד עוצמתי, ממש מבחינת ההתפתחות הביולוגית של המוח, הם כבר מבינים, הם מבינים מופשט, הם קולטים דברים. זה לא כמו ילד קטן שחושב שיש מפלצות, ולמה הוא חושב שיש מפלצת? כי הוא יכול לדמיין אותה. אם אני יכול לדמיין אותה, אז כנראה שהיא נמצאת בעולם הזה. בגיל הזה זה כבר אין את הבלבול הזה. יש אנשים רעים, ואם אני רואה אותם, הם כפשו לי, הם ישבו לי, הם עושים לי, הם שונאים אותי, או נערים יהודים. כל אחד רוצה לסנוע אותי ולהרוג אותי בכיוון הזה. דבר אחד אצלם עדיין במוח לא בשל. וזה... זה ממש נמצא בתוך המוח, פה מאחורנית, מאחורי המגדלה. היכולת לשיפוט. לשיפוט ולהחלטה, מה שאנחנו נקרא לבוגרת, או שיושבת על ניסיון, או שלוקחת אחריות. בוא נגיד, מעט מאוד יהיו כאלה שהם נשואים ממשפחות. כי הם כבר יודעים איזה אחריות יש לי, ומשפחה יש לי. כן. יש, אבל זה הולך ויורד יותר ויותר למטה. כן. מכיוון שהם, זה באמת המקום הכי הכי קל להשפעה. כן. אני רוצה לומר שהיצר עולה על שיקול הדעת, אני מסכימה איתך לחלוטין. אין כאן אלמנט של גיל, אנחנו רואים היום טווחים שיכולים להתחיל בגיל 10-12, ויכולים לסיים גם בגיל 30-40, זאת אומרת, הטווח מאוד רחב, הפרופיל איננו אחיד. ממה שאת יודעת, ואת יודעת הרבה על טרור איסלאמי, עצה קטנה, אם היית יכולה לתת עכשיו... טרור עולמי היום לעצור את הרשתות בכל דרך אפשרית, ולהפסיק את הצילומים המיותרים שבאים מאיתנו. זאת אומרת, אין כאן גבולות ואין מגבלות, אבל אנחנו צריכים לדעת, זאת אומרת, חינוך ובצדק. צריך לדעת להתאפק, והאיפוק פה הוא קריטי. ענת מיכל, תודה. אפשר גם לא לצפות כשמקבלים. החלטה לגמרי, אבל לצעירים קשה, לצעירים קשה. הם יצפו. טוב, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, תכף נחזור. שיהיה בינתיים בוקר טוב. אה, ברור. אתמול אמר לי שרף.